ואיתנו באולפן אייל בורס, ראש מסלול קולנוע טלוויזיה, בית הספר לתקשורת, אוניברסיטת אריאל, שלום. שלום, שלום. טוב, אז כשראיתי שאנחנו הולכים לדבר על דרייבין, קצת הופתעתי, כי זה לא משהו ששייך לעבר בעצם? זה שייך יותר לעבר, זה שייך יותר לשנות ה-50 וה-60, זו תקופת ה-C, אבל יש כמעט 400 דרייבינים עדיין בארצות הברית, 400? לא 30, לפי מספרים יותר עדכניים. הייתה את התופעה הזאת גם באירופה וגם בישראל. היה את אותו דרייבין מפורסם מאוד. נכון, ליד הלונה פארק. ובעצם זה לא ממש נגמר. יש כאלה שמדברים על תחייה מחדש, תחייה נוסטלגית. ברור, הרטרו והווינטג' תמיד. בוא נחזור אבל שנייה לעבר. למה זה כל כך מקושר לנו עם ארצות הברית של שנות ה-50 וה-60? זה מחבר את כל מה שאמריקאי. ניקח למשל את האהבה של האמריקאים לקולנוע כמובן. האהבה של האמריקאים למכוניות שאין שנייה לה, זאת אומרת, היה פטיש ואובססיה עם רכבים, בעיקר אחרי מלחמת העולם השנייה, כשלאנשים היה כסף לקנות אותם. ורצו שכולם יראו, למה להחנות בחנייה וללכת לאולם, אם אפשר שכולם יראו את האוטו שלו? חסכנות גם. אגב, אפשר להביא את כל המשפחה בתוך הרכב, ואז אתה חוסך בייביסיטר. אתה משלם רק על הרכב בדרך כלל ולא פר אדם, למרות שיש דרייבינים ששילמו פר אדם. אפשר לאכול מה שאתה רוצה בתוך הדרייבין, מומלץ ג'אנק פוד כמובן, שזה עוד משהו אמריקאי. אגב, האמריקאים אוהבים הכל דרייבין, אצלם זה לא נקרא דרייבין, זה נקרא דרייבין סינמה או דרייבין פייטר, יש דרייבין במסעדה, דרייבין, אז זה גם מאוד מחובר למקדונלדס וקולה, פופקורן, לשבת מתחת לכוכבים. תמיד ראו קולנוע בחוץ, זה לא מה שהדרייבין המציא את זה. כבר בתחילת הקולנוע כשהיה קיץ, אנשים אהבו... בוא לקהל הצעיר שלנו, שלא יודע איך זה עובד פרקטית. אנשים נשארו לשבת באוטו, הם יצאו מהאוטו? הייתה להם את האופציה לצאת, ובהמשך גם שמו להם שולחנות ככה, ובעיקר בקיץ כשהיה מאוד חם, הם יכלו לשבת בחוץ, אבל ישבו בתוך הרכב, הרכבים גם היו יותר מותאמים לדרייבין. זאת אומרת, הרכבים היו יותר גדולים וכנראה יותר נוחים בכמה מובנים כדי שיוכלו לשבת ולצפות. כן. מסך ענק, שזה אגב הסיבה שזה שנות ה-50 וה-60, זה יכל להכיל עד 2,500 מקומות. הדרייבין הכי גדול בעולם, בישראל 1,000 מקומות, זאת אומרת, יש חוויה קהילתית. אתה יכול לדבר עם השכנים, עם החברים, להסתובב בין הרכבים. תופעה מאוד נחמדה. כן, תופעה מאוד נחמדה, וצריך להגיד את המומחה לקולנוע, אז בוא נחבר את זה גם לסצנות מפורסמות מסרטים שהיו בדרייבין בעצם. זה חדר גם ככה למקומות אחרים. אולי הסרט שהכי פרסם את זה, זה באמת הסרט גריז, שיש שם סצנות בדרייבין, כשהדרייבין מזוהה בעיקר באמת עם העניין הזה של דייטים ושל נשיקות, ואפילו יותר מזה. ואפילו יותר מזה, למען שאוטו. דור שלם נולד בדרייבינים. אגב, הדרייבין באמת מהר מאוד פנה לסרטים מיניים יותר, סרטי חוף הוא קרא לזה בהתחלה, שאפשר לראות אנשים ערומים, כי בשנות ה-50 כשהטלוויזיה נכנסה, המתבגרים רצו קצת לצאת מהבית, והמבוגרים רצו שהם יצאו מהבית, זה היה המקום לנשיקה הראשונה, כך שהתפרסם באמת... אם זה כל כך אמריקאי, למה זה דאח בארצות הברית? המון סיבות. קודם כל, הציוד התיישן. דבר שני, הטלוויזיה והווידאו נכנסו, ואנשים העדיפו את הנוחות של הבית. היית המשבר של האנרגיה בשנות ה-70, והדלק התייקר, אז פחות רצו לנסוע עם הרכב. ואולי הדבר שהכי השפיע זה המעבר מפילים לדיגיטלי. עולה המון המון כסף, במיוחד להפוך את הדרייב-אין לדיגיטלי, כי המקרנים עובדים בחוץ. וכשזה עובד בחוץ ולא בתוך אולם, צריך מקרן הרבה יותר חזק ויקר. כל הדברים האלה יחד, באמת יחד עם באמת משהו תרבותי שהשתנה. אז למה זה חוזר? נוסטלגיה, זה כמו שהתקליטים חוזרים? נוסטלגיה, אנשים רוצים לחזור למה שהיה, לתחושה קהילתית, לחזור להיות ליד אנשים אחרים. הם רואים גריז ומקנים והם רוצים את זה גם. אולי. הם רוצים גם לראות עוד בני אדם סביבם, אולי קצת מתחיל להימאס להיות במחשב כל היום, אז אתה ככה מציץ ימינה ושמאל ועוד אנשים ברכב ונהנים. כן, והרבה יותר מעולם בית קולנוע שחשוך וכולם עושים לך שש. נכון, ואתה יכול גם לחלוץ נעליי. כן, תרבות קולנוע אחרת לגמרי מאשר האולם. נכון. זה בשורה התחתונה. אייל בורס, ראש מסלול קולנוע, טלוויזיה, בית הספר לתקשורת אוניברסיטת אריאל, תודה רבה לך שחידדת לנו, כן. בסדר, אתה יודע, אנחנו רגילים למוחים. ככל שזה יותר ארוך, זה יותר משמעותי. טוב, אנחנו נקווה שיהיה גם בארץ, לא? שיחזור. עם כל הדיבורים האלה, זה עשה לנו חשק גם לצפות ככה בקולנוע. תודה רבה לך שחידדת לנו. תודה. הסוגיה.